שלום, אני אהרון גינדי, נשיא לשכת יועצי המס, וברגע הבא תקבלו ממני טיפ חשוב שיגלה לכם כיצד לצמצם את חבות המס בשנת 2014. כולנו היינו רוצים ביטחון מלא לכספים שאנחנו משקיעים בבורסה. אבל גם אם אתם חובבים וגם אם אתם מקצוענים, אתם יודעים שביטחון זו לא מילה שקיימת בלקסיקון המונחים של הבורסה. וכמו שרובנו חווינו, בבורסה ישנם גם הפסדים. ניתן לרכך מעט את ההפסד על ידי כך שיושב לכם החזר כספי ממס ההכנסה ששילמתם. איך? מס הכנסה בגין הרווח שנוצר ממכירת ניירות ערך מנוכה באופן אוטומטי בעת המימוש כמס במקור על ידי הבנק או חברת ההשקעות. את ההפסדים מניירות הערך ניתן לקזז מהרווחים מניירות הערך ובכך לצמצם משמעותית את החבות במס. שימו לב, אם אתם מנהלים חשבונות של ניירות ערך בגופים שונים, ואתם יודעים מה, גם אם אתם מנהלים אותם באותו סניף בנק, לא חברת ההשקעות ולא הבנק מבצעים עבורכם את הקיזוז, ואתם מפסידים אלפי שקלים ולעיתים עשרות ומאות אלפים. את ההפסדים מניירות הערך ניתן לקזז בתנאים מסוימים גם כנגד הכנסות ממקורות נוספים, ואתם יכולים לחסוך מראש או לקבל ממס הכנסה את אותו המס המיותר ששילמתם. יועץ מס, חבר לשכת יועצי המס, עובר הכשרות והשתלמויות המיועדות גם לנושא הספציפי הזה, והוא האיש שידע למזער את ההפסד שנגרם לכם על ידי מקסום חיסכון המס. מעוניינים בכלים ובטיפים נוספים לעסק? ייכנסו לערוץ לאומי ביוטיוב.